אנחנו ימים קדושים, עשרת ימי תשובה, מתכוננים ליום הגדול והקדוש. עשרת ימי תשובה הם עשרת ימי האהבה. אנחנו מתקרבים כל יום וכל יום עוד יותר אל הקדוש ברוך הוא. זה מתחיל בראש השנה שבו זה קצת רחוק, כי אנחנו ממליכים את השם, המלך, הגדול, יש איזה מרחק. ואנחנו עוברים, 10 קדושות הם זו לפנים מזו, מקדושת הארץ לקדושת ערים ומקפות חומה, ירושלים עיר הקודש, הר הבית, אחל, ככה נכנסים פנימה פנימה, עד שביום הכיפורים אנחנו כולנו, עם הכהן הגדול, נכנסים לפני ולפנים לקודש הקודשים. אז למעשה רק הכהן נכנס, אבל הוא שליח שלנו, כולנו איתו שם. ואנחנו כולנו בימים האלו מתקרבים אל הקדוש ברוך הוא, אל הגילוי האהבה העצום. איך הקדוש ברוך הוא מכפר על עוונותינו? כי ביום הזה יכפר עליכם ויתאר אתכם מכל חטאותיכם, לפני אדוני תתארו. כשאנחנו עומדים לפני השם, כשאנחנו קרובים אליו, אז הקדושה של הקדוש ברוך הוא מנקה אותנו. הקרבה שלנו אליו מטהרת אותנו, מזככת אותנו, מקדשת אותנו. וככל שאנחנו מתקרבים אל הקודש, אל מקום המקדש, אל מקום השכינה, כך השכינה זורחת בקרבנו, מטהרת אותנו, מנקה אותנו, מכפרת אותנו. אז יהי רצון שאנחנו נזכה, כשאנחנו זוכים להתקרב, זה בעצם עוד גילוי של אהבה של הקדוש ברוך הוא אלינו. ושיא גילוי האהבה יהיה כשאנחנו נזכה להיכנס, ממש לראות את הכהן הגדול נכנס לפני הפנים לקודש הקודשים, אנחנו מתקרבים לרגע הזה, מתקרבים לרגע הקדוש הזה, והלוואי שנזכה בקרוב לראות אותו בעינינו, לראות את השנים מלבין, לראות את גילוי האהבה, יראו עינינו וישמח ליבנו, בהשראת שכינה בקרבנו, וכן יהי רצון לומר אמן.